אנחנו בפרק ג' ואני אתחיל אותו מחדש. התחלנו אותו פעם שעברה ונתחיל מחדש. הנה הרוצה לפקח על עצמו שתיים הנה ההשקפות הצריכות לו. אחרי שיברר בפרק הקודם מכללי הזהירות שצריך אדם לבקר את עצמו, הוא הסביר לנו שצריך לראות כל דבר לפני ואחרי. הביקורת ושיקול הדעת הם מונעים הרבה צרות, ואם אדם לא מבקר את עצמו, אומר הרב, לא שיש חשש שיקשה, אלא ודאי קשה. ברור כשמש. כי אדם עשוי לטעויות. אנחנו, לפעמים אדם לא מאמין בעצמו, שהוא יתאה, אומר, אני יודע, לא צריך לסמוך על עצמנו יותר מדי. צריך לבקר ולבדוק ולשקול. אדם שסומך על עצמו ובטוח בעצמו יותר מדי, נכשל הרבה. לפעמים מקבל גם ביזיונות גדולים. צריך אדם תמיד הלחוף כאגמון ראשו. תמיד יהיה נחתן, כמו שאמר כבוד הרב, אבל גם לבדוק. והלוואי, הלוואי שנצא ידי חובה, שלא נבוש ולא נקלם. זה לא פשוט, לא פשוט הדבר הזה. זה גם בהלכה, כשאדם בא לפסוק כמובן. גם, לא רק אם הוא פוסק, אפילו הוא לא פוסק, אבל כל אחד הוא פוסק לעצמו, פוסק בבית הבאים שאלות. אם אדם לא יבקר ולא יחשוב, לפעמים באה שאלה והוא פשוט לא. אם היה חושב קצת יותר, לפעמים רואה שזה לא כך. כמה פעמים מרן הרב השלום היה אומר ככה, היה תמיד מזרז כל התלמידי החכמים והצעירים שיכתבו. והיה אומר, חוץ מהמעלה שהכתיבה שמתברר ונזכר וכו', אומר, הכתיבה עצמה מלבנת את העניין. אומר, כמה פעמים ישבנו בדין, ובאה שאלה, וחשבנו שכך צריך לפסוק. כשישבנו לכתוב, לאט לאט נכנסים, ואז מתברר שבדיוק הפוך. מה קרה? הכתיבה מבררת, הכתיבה עושה יישוב הדעת. שזה גם, למעשה, גם הפסיכולוגים הכי גדולים, אומרים, אם אדם נמצא באיזה בעיה וקשה לו להחליט, אתם יודעים מה שקורה, כשאדם יש לו ספקות, בפרט כשהוא לחוץ, לפעמים באים בחבילות, מכאן, הוא לא יודע מה להחליט, הוא יודע מאיפה להתחיל, הוא לא יודע איך. אומרים, יישב ויכתוב. יכתוב לעצמו כמה שורות, יגיד, יש לי שאלה כזאת, יש לי שאלה כזאת, אם אני אעשה ככה, מה יכול להיות? הדבר הזה גורם ליישוב הדעת, גורם שהדברים מתלבנים, גורם שהוא מבקר, כי המחשבות באים ברצף, החשיבה לפעמים היא מהירה בדבר תוך דבר, והוא לא יודע מה הוא עושה. הוא לא משתלט. עם הכתיבה הוא מעיט כביכול את החשיבה שלו, ועושה אותה יותר מסודרת, גם בלימוד. כשאמרו אחידה ואחרים, ומרן היה משתמש, וקנה לך חבר, זה לא מליצה וגוזמה. הקנה, אם אדם יודע, לפעמים לכתוב, זה לא רק לכתוב דברים מסוכמים, גם לפני שסיכמת, גם לפני שביררת, תכתוב מה השאלה ואיך הניתוח, זה עוזר לאדם ללבן. יש שתי דרכים, או על ידי חברותה, שאחד מוסר לשני, זה נושא וזה נותן, ומתלבן העניין, והכתב, אדם גם כן מתיישב והוא כותב, ואז הוא רואה, לא, זה לא יכול להיות, והוא תחוזר, תמיד הכתב, אמרו הראשונים, אמרו, על ידי שאדם כותב, וחוזר וכותב, וחוזר וכותב, זה כמו משקה, יש לו כוס יין, ויש בו איזה שמרים. אז מה הוא עושה? הוא נותן לשמרים לרדת,
ולאט לאט הוא שופך בכוס אחר. אחר כך ראה באמת רוב השמרים הלכו, אבל קצת עוד נשאר. עוד פעם לוקח את הכוס השנייה, שופך בשלישית. נקייה. פעמים, גם על ארבעה פעמים. או חמישה. עד שמסתנן. העברה מכלי לכלי מבררת, מסננת, מלבנת. עושה את כל המלאכה. גם הכתיבה, אדם כותב ומעביר לכתב, ועוד פעם כותב ועוד פעם, כל פעם מתלבן יותר, אדם מכין מכתב יחזור, יראה כבר יותר טוב חוזר, עוד יותר טוב ככה אדם צריך להרגיל עצמו והכתיבה מלבנת את הלימוד, מלבנת את המחשבה בררת את המצב איפה הוא נמצא צריך אדם מדי פעם להשתמש בזה גם בענייני הרוחניות לדעת איפה הוא עומד האם הוא עולה, האם הוא יורד, האם הוא הולך בחשכים, רחמנא ליצלן. אז הוא במחשבה כחם, מתוך בלבול, חושב שהכל בסדר. אבל כשישב יראה את הדברים יותר ברור. לפעמים הוא יראה שצריך לתקן, לפעמים צריך לתקן הרבה. לפעמים גם יקבל עידוד, שהוא כן מתקדם. צריך לתקן, אבל הוא יראה שהוא מתקדם, שהוא ישתפר יחסית למה שהיה. לכן הכתיבה, גם בעלי המוסר, בנוברדו, כמו היו עושים בירור מצב, היו יושבים כמה פעמים ועד כזה, ומדברים, כל אחד אומר את הדברים שהוא חושב שלא עשה טוב, או שעשה טוב, ודנים בהם, והיו הרבה שמייעצים שאדם גם ידון בינו לעצמו, בינו לבין עצמו בכתב. עם הספר הדברים מתלבנים, זה חשוב מאוד שאדם כותב לעצמו. אז אומר שיתבונן מהו הטוב האמיתי שיבחר בו האדם והרע האמיתי שינוס ממנו. תמיד הרב מדגיש האמיתי, הטוב האמיתי והרע האמיתי. כי לפעמים יש דברים נראים רע והם לא רעים, יש דברים נראים טובים והם לא טובים. צריך להיות מה האמת. כבר אמרנו כמה פעמים שזה לא מספיק. מחשבה צריך גם תפילה. דוד המלך מתפלל ואומר, הורני השם דרכך, אהלך באמיתך. אני, מה זה הורני השם דרכך? יש לך תורה, תיקח, תפתח את התורה, תפתח שולחן ערוך, ותדע. אבל המחשבות, הנגיעות שיש לנו יכולים להסיט אותנו מן הדרך הישרה. נגיעות שיש לאדם וכל מיני פניות שיש בליבו, הם מסיתים אותו מן האמת, ומעבירים אותו על דעתו ועל דעת קונו. על כן דוד המלך לא סומך עצמו, למרות חוכמתו, למרות מלכותו ודעתו. הורני השם מתפלל, תראה לי את הדרך, אהלך באמיתך, האמת שלך. לא האמת שאני חושב. כל אחד חושב דרכו אמת. לא. שזה הרב מדגיש, שיתבונן מהו הטוב האמיתי שיבחר בו אדם, והרע האמיתי שינוס ממנו. וזה דבר ראשון. שנית, על המעשים אשר עושים להיות מהם מכלל הטוב או מכלל הרע. ובזה, אם הוא מסביר, זה בשעת מעשה ושלא בשעת מעשה. שניהם, גם בשעה שהולך לעשות ועושה, יראה אם הוא עושה טוב או לא, וגם שלא בשעת מעשה. בשעת מעשה... שלא יעשה שום מעשה מבלי שישקול אותו במוזני זאת הידיעה, שיראה אם הוא טוב אמיתי או רע אמיתי, שלא בשעת מעשה, זה אחרי שכבר עשה, שיעלה לפניו זיכרון כלל מעשיו. לא עשה, גמרנו, עבר. ישב, מה עשיתי היום? איך התייחסתי לפלוני? איך אמרתי לאלמוני? אלה לא דברים פשוטים. וישקול אותם כמו כן במוזני המשקל הזה, לראות מה יש בם מהרע למען נדחה אותו, מה מן הטוב להתמיד בו, להתחזק בו. גם אחרי שעשה, צריך לשקול כדי שיתרגל, ולא יעקשן על עצמו, אני כבר אמרתי, אני כבר עשיתי. עשיתי צריך לבדוק, אמרתי צריך לבדוק. גם בזה אני רוצה להגיד לכם, באמת,
עיניי ראו כמה פעמים שמרן הרב עליו השלום, א', תראו בספריו, לא צריך הוכחות, כמה פעמים חוזר בו. יש חכמים, יש להם הנהגה, שכשאמרו דבר לא חוזרים. פעמים יש כאלה לקחו את זה, יש גדולים שידעו איך להשתמש עם זה. לפעמים אנשים לא הגיעו לאותה מידה, ואומרים, אני כבר חתמתי, אני כבר אמרתי. זה לא נכון. ההדר הוא לכל חסידיו. חסידים אמיתיים חוזרים, הדר, חוזר. מודים דרבנן, היינו שבחיו. תודה רבה, תבורך. הדר הוא לכל חסידיו. מרן הרב הייתי לידו כאן, בהלכה אתם תראו בספרים כמה פעמים חוזר בו. כמה פעמים, מי כמוהו מורה, אין בדור כולו בכמה דורות גדול כזה ופוסק כזה. חוזר, ובודק, כל פעם שקודם חוזר ובודק, כאילו אף פעם לא קרה. גם במציאות, אני הייתי על ידו, ואמר איזה דברים, אחר כך אמר, אז אמרו לו אלה שהיו מסביבו, שדנים איתו על זה, אבל כבודו כבר אמר כך, אמר להם ככה, אתם חוששים שיאמרו שעזרתי בי? אז הם שתקו, מתביישים ממנו. אבל אתם חוששים, אז אני חזרתי בי. חשבתי עוד פעם וחזרתי בי, מה יש בזה? אני לא לפחד מזה, תגידו שעזרתי בי. בפירוש התמר, לא מכל עליי התמר, לא בפירוש. וזה שבחו, זה סימן שאדם מחפש את האמת, בודק ובודק. גם יכול להיות לפעמים שבזמן כזה מתאים ככה, בזמן כזה מתאים אחרת. הדברים, אנחנו בסך הכל בני אדם, בדעות, גם בהלכה, איך אדם חוזר בו לפעמים, ראה איזה סברה, ראה איזה חכם אחר, ונראה לו וישב וראה שיש חילוק, והראיה שבי, זה אמנם לא מצוי, כי הוא בודק, כמו שצריך, אבל עובדה שכמה פעמים בדברים מסוימים, דברים קלים, חזר, וזה כוחו, וזה מעלתו. אז אנחנו, מי אנחנו הקטנים, אזובי הקיר, נגיד, אמרתי, אני לא חוזר. מה זה אמרתי? מי אמר ומי? מה אנחנו מבינים? מה אנחנו יודעים? צריכים כל פעם להתפלל לשם שנלך באמת. ואם צריך לחזור, נחזור. אין בזה שום בושה. צריך להתכופף, נתכופף. מה יש בזה? זה המעלה של האדם. מעולם אדם לא הפסיד מזה שהוא מבטר. מעולם אדם לא הפסיד מזה שהוא מקופף את ראשו. כף אחת עשר הזהב. כפיפה אחת שאדם מקופף עצמו שווה יותר מעשר הזהב. כף אחת תמיד אדם יחוף עצמו כמה שיותר. לא יבהל מזה, לא קורה כלום. רק רווח ואריכות ימים, זה מה שיוצא מכפיפות קומה וכפיפות רוח. יהיה תמיד שפל ברך. תראו איך כותבים הקדמונים, תראו מה הם כותבים על זה. אנחנו אומרים בתפילה, בנפשי, כעפר לכל תהיה. יש כאלה שאולי מפחדים לומר את זה. מה, אני כעפר כלפי זה וכלפי זה? לכל. בלי יוצא מן הכלל. ואני אומר לכם, אין תפילה טובה ממנה. מי שזוכה לזה, חייו מאושרים. אין לו שום צער, שהוא לא נפגע, הוא לא מתכעס, הוא נהיה שמח, יעשו לו מה שיעשו. העולם לא יודעים את הנשק הזה. כשאדם זוכה, אפילו קצת מזה, כבר הוא גדול מאוד באושר ובחיים טובים, בפרט אם הוא זוכה בזה במידה הראויה, אין מאושר ממנו. אדם שנפשו גבוה, כל דבר פוגע בו, כל דבר נוגע בו, כל דבר מרגיז אותו, אמר לי, עשו לי. אדם שהוא מכופף עצמו, כופף, יעשו, לא יעשו, הם חושבים שהם, כלום. הוא כעפר, מי אני? איפה באתי? חימני? אז מה הם אמרו? אז מה זה? ואז חיים שלו, חיים טובים, חיים שקטים, זו הברכה של כל הברכות. אחרי שאומרים את כל הברכות, בקשים מהקדוש ברוך הוא דעת, בקשים גאולה, בקשים רפואה, פרנסה ועוד ועוד. בסוף, מה מחזיק את כל זה? בנפשי כעפר לכל תהיה.
ואדם שנפשו שפלה, גם יש לו שלום, גם אוהבים אותו, אהוב למעלה ונחמד למטה, ויש לו ברכה. זה הדברים, תמיד אדם יתרגל לחוף את עצמו. ומה מן הטוב להתין בו את הזגובים, צא בהם מן הרע, אז יתבונן ויחקור בשכלו איזה תחבולה יעשה לסור מן הרע ההוא ולהתאר ממנו. אחרי שהגיע והבין שיש רע בדברים, חפש תחבולה. בלי תחבולה זה לא הולך. אדם לא יחשוב בקלות ויכול לדחות מעל עצמו את הדברים הרעים. נראה לו קל. זה לא קל, זה קשה, כי ההרגלים שכבר התרגל בהם, קשה להרגיש בהם את הרע, ואחרי שמרגיש עוד יותר קשה להסיר את זה מדרכו, להעביר את זה, להעביר גילולים מן הארץ, להעביר את כל הדברים הרעים, זה לא פשוט. צריך תחבולה וחוכמה, כי הוא לא מרגיש בכלל, לפעמים הוא עושה את זה. צריך תחבולה איך לזכור ואיך לעשות. אם אדם עובד, השם מסייע לו, השם עוזר לו, והוא מצליח להגיע לזה. ודבר זה הודיעונו חכמנו זיכרונם ברכה באומרם, נוח לו לאדם שלא נברא יותר משנברא. ועכשיו שנברא, יפשפש במעשיו ואמרי להם משמש במעשיו. נוח לו שלא נברא. מה יתרון לאדם מהחיים? מה יש בהם? רוב חייו של אדם אין בו טובות. חמר ביהודה לוי באחד השירים, אומר ודע כי הזמן ישים חסדיו כמוספים ורעותיו כתמידים. ביהודה לוי הוא גדול המשוררים, כפי שיעידו הקדמונים. ישים אומר הזמן, הזמן הראשונים אומרים זמן, זה החיים. כי החיים זה עניין של זמן, הזדמנות. אומר ודע כי הזמן ישים חסדיו, הטובות שהחיים נותנים כמוספים. מוסף מתי אומרים? בראש חודש, בחגים. ורעותיו, השם יצילנו, כתמידים. את הכבש אחד תעשה בבוקר, כשם תעשה בן 40. באים ב... שם רחם. אז מה טוב לו בעד? אלא מה תגיד כדי להרוויח תורה מצוות? הניסיון הוא כל כך קשה. איך אמרו, עד כדי כך, המוראים אמרו, אולווי ותהיה שיבה כביעה. אולווי ונשוב כמו שבאנו. כי כשאדם בא, נשמה נקייה. נשמה שנתת בי תהוריי. נקייה וזקה. אולווי ונחזיר אותה. כי הרבה פעמים אדם מדבר לשוערה, כמה פוגעים. אדם מסתכל, כמה פוגעים. אדם מתרגז, מכעיס, מלבין פעמים. איפה שיפנה, בקשרות, רחם הקדוש. נוח לו שלא נברא. מה צריך? אבל עכשיו שנברא, לא ברצון. בעל כוחך אתה נוצר, בעל כוחך אתה נולד, בעל כוחך אתה חי. והכוחך אתה מת, הכל והכוח. אין פה, אין לנו פה משחקים. זה, עכשיו שנברא, והכוחו, יפשפש במעשיו, ואמרי לה, ימשמש במעשיו. אז הרב רוצה להסביר. ותראה ששני הלשונות הם שתי הזהרות טובות ומועילות מאוד. זה לא סתם שתי לשונות. יפשפש ואמרי לה, הם משמש, מה הם שחקים פה בלשון? מחליפים במקום פה, עושים מם כדי לעשות חרוזים או כדי... אמרי, יפשפש, אמרי, משמש, הרב עליו השלום. יודע שדברי חכמים כדרבונות, אומר, יש פה שתי עצות יפות ומועילות. מאוד, כי הנה הפשפוש המעשים הוא לחקור כלל המעשים. ולהתבונן בו, פשפוש, אומר זה כללי. תסתכל איפה הוא עומד, מה הוא עושה. האם הוא הולך אחר הטוב והמועיל, או הולך אחר ההבל והטוב. הנמצא בהם מעשים אשר לא יעשו, אשר אינם הולכים
על פי מצוות השם, וחוקיו להסיר אותם, כי כל אשר ימצא מלא בערם מן העולם, ובערת הרע, יקר בך, צריך לבער אותו, אסור להשאיר. אך, המשמוש הוא החקירה, אפילו במעשים הטובים עצמם. הם טובים, אתה לא צריך לזרוק אותם, אתה משמש, תיגע בהם, תראה מה איתם, אולי צריך לנקות אותם יותר, אולי צריך לצחצח, אדם יש לו פמותים של כסף, אם ישאיר אותם, עם הזמן לא תוכל להסתכל בהם, אפילו שהם כסף, כל הכבוד שהם כסף, בא עליהם לחלוך ועוד לחלוך והנרות, עד שממש אתה לא יכול, אין אדם יכול לעמוד בפני מראיהם, אבל אם הוא מדי פעם נותן להם ניקיון, שם עליהם להוריד קצת חמין, להוציא את השעבה, ולוקח קצת איזה חומר, ומנקה, ותראה אותו כתובו. יפים, מהודרים, כל מי שבא אומר, זה הכלי הזה יפה. והשני אומר, הכסף יש לו טבע מיוחד, כמה שעובר זמן הוא נשאר חדש, וזה אומר, כל אחד נהנה ממנו. על כן אומר המשמוש והחקירה אפילו במעשים הטובים עצמם. גם המעשים הטובים חוקר אותם לחקור ולראות. היש בהם, היש בעניינם איזה פנייה אשר לא טובה. לראות אם יש בהם איזה פנייה לא טובה. אולי יש איזה דבר, זאת אומרת, אדם לומד. יש אדם גדול בתורה, אני כמובן לא אומר את שמו, אדם גדול, באמת אדם גדול, והוא בצעיר אותו למד בנוברדוק, שמעתי את זה, הוא למד בנוברדוק בצרפת, אחר כך הוא עזב את זה, הוא למד אחר כך בישיבות אחרות, זה מתחכם עצום, גדול ממש, ואז ישבו לעשות, איך שהם אומרים, בירור מצב, בירור המצב, ככה קוראים לזה בנוברדוק, אז אמרו להם, המשגיח, אמר כל אחד יגיד את הדברים הטובים שעשה. הוא היה מתמיד, היה אוהב ללמוד. אז הוא אמר שהוא קם בשעה כזאת, בארבע, והוא הלך בזהירות שלו להעיר את חברו. וחושב, זה מעשה טוב. אז כנראה שהמשגיח הכיר אותו, אמר לו, האם באמת התכוונת רק כדי לא להפריע, או שחשת שהוא יקום, והוא ילמד גם כן יותר ממך. כי לפעמים יש תחרות בין הילדים, היו ילדים. אז הוא אומר, כשחשבתו, הוא אומר, לא עלה בדעתו. כשחשבתו, הוא אומר, הוא רואה, הייתה לו גם הנקודה הזאת. תראה, עד איפה מגיע אדם במחשבות שלו. לפעמים גם דבר טוב, וממש טוב, אבל יש בו גם איזה פנייה. הוא לא רוצה שחברו, הוא רוצה הוא לנצח. זה נכון, קנאת סופרים תרבה חוכמה, בפרט בצעירים. אבל, הלוואי וזאת תהיה הקנאה, אבל גם בזה צריך לנקות, להיות, היו אומרים הקדמונים, אני שמעתי פעם, רב דוד פוברסקי, אביו של הרב פוברסקי, ראש ישיבת פוברסקי, הוא היה יותר מבוגר מהרב שך. היה אומר לשון, אומר, זה, הוא נקי, איך יכול להיות? לא יכול להיות, הוא נקי. אז בהתחלה היינו ילדים, לא הבנו מה זה נקי, מה חשבנו, נקיות זה כשאדם מוציא את הנגיעות. הוא לומד, אבל לא בשביל שיגידו. הוא לומד לא בשביל שיהיה לו שם. הוא עושה מצווה לא בשביל הפרסום. זה נקיות. שתהיה מצווה נקייה וגם הוא יהיה ליבו נקי. לא יכניס דברים צדדיים. הם מלכלכים את המצווה, כמו שאמרנו, כלי יפה ויש עליו לכלוך. זהו צריך לנקות, זה הנקיות. אם יש פנייה אשר לא טובה, או חלק רע, לא הכל רע, אבל יש איזה חלק, זה המשמוש. הפשפוש הוא כללי, לראות איפה הוא הולך ומה הוא עושה, ולהציל דברים רעים, לתפוס דברים טובים. המשמוש בדברים הטובים, תמשמש אותם. תמשמש ותנקי עוד ועוד, עד שיהיה צח ונקי. והרי זה כמשמש בבגד, לבחון הטוב וחזק הוא, או חלש ובלוי. כן ימשמש במעשיו.
לבחון תכונתם בתכלית ההבחנה עד שישאר זך ונקי. זהו הניקיון שאמרנו, זך ונקי. כלל הדבר, יהיה האדם מעיין על מעשיו כולם ומפקח על כל דרכיו. ברוך אתה, אדוני, כל נהיה בדברו. כלל הדבר, יהיה האדם מעיין על מעשיו כולם ומפקח על כל דרכיו, שלא להניח לעצמו הרגל רע ומידה רע. לא יניח לעצמו הרגל רע, לא יקנע לרע, לא יקנע למידות רעות. לא יאמר, מה אני יכול לעשות? אין לי כוח, אין לי, כבר התרגלתי. נכון שקשה לשנות מידות, אבל אסור לקחת את זה כתירוץ. פני שקשה, רבי ישראל סלנטר אמר שיותר קל ללמוד כל השס מאשר לשנות מידה. אז יש כאלה אומרים, מה, אני יכול לשנות? יותר קל ללמוד כל השס. זה הוא לא התכוון שנעשה מזה איזה מנעול נגד המידות הרעות שלא נשא. חס ושלום. הוא בא לומר שלא יקל הדבר בעיניך שתחשוב. צריך עבודה, אבל חייבים לעבוד. תראו איך הלשון שערב. כלל הדבר, יהיה אדם מעיין על מעשיו כולם, ומפקח על כל דרכיו, שלא להניח לעצמו הרגל רע ומידה. לא להניח את זה. לא ייתן לעצמו מנוחה. לא ייתן שינה לעיניו, להפעפיו תנומה עד שיסיר אותה מידה רעה. כל שכן עבירה בפשע, חס ושלום יש לו עבירה, עושה דבר לא כהלכה, יכול להשלים, יגיד מה אני אעשה. אין כזה דבר, חס ושלום. אם אדם יתרגל לדבר בתוך בית הכנסת, לא נדבר בתוך התפילה, חס ושלום. אדם מדבר בית כנסת, זה אבון פלילי. הזוהר אומר, זה מן משתי בבקנישתא, לית להחולקה בלו כסף. הוא לא אומר כמו שאין לו, אין לו חלק בלו כסף. ככה הזוהר אומר. ודאי שאלו אותי פעם, כי הייתי גר בני ברק, אדם שלא יכול להתאפק מלדבר בבית כנסת, האם עדיף שיתפלל בבית? ודאי שיתפלל בבית. ולא שזה מותר, זה עבירה גם כן. אבל העבירה שמדבר בבית כנסת יותר גדולה. יש בה גם מחתי הרבים. כתוב בשולחן ערוך מגוערים בו. אסור, צריך לבייש אותו. מה זה? אז אדם אומר לו, אני רגיל, לא יכול. יש מקומות שכל כך מתרגלים, עד שממש, אני, עיניי ראו, כבר לא מקשיבים, לא לתורה, ולא מתפללים. חייבים להילחם בכל התופעות האלה. הוא אדם מתרגל שהוא מתפלל בלי כוונה, ככה בולע. מה זה? זה חוכמה? זה נקרא, מה אני אעשה? מה זה מה אני אעשה? תילחם, כל פעם תילחם על חלק, תרגל. אין כזה דבר. אדם צריך להילחם, אדם צריך להיות בעל הבית על עצמו. אדם לא יפקיר עצמו. תן עצמו, אדם מתרגל להתרגז ולצעוק ולעשות, מה אני כעסן? מה אתה כעסן? נכון, אתה כעסן, כל אדם כעסן, אחד המרבה, אחד המבית, אבל כל אחד יש לו כוחות בנפשו שיוכל לגבור על הכעס שלו. כל אחד יש לו כוחות שיכול לגבור על המידות הרעות. אין כזה דבר, רק מה אם אדם לא רוצה להילחם, לא רוצה להתמודד, לא רוצה להתאמץ, אז הוא נשאר כל הזמן עם המידות הרעות. הוא חושב שהוא בזה שאומר, מה אני אעשה, מה אני אעשה. מה זה מה אני אעשה? תלחם, להיות כל איש שורר בביתו, להיות שר ומושל על עצמו, להיות מושל, לא להפקיר. מה זה מה אני אעשה? אין כזה דבר. זה יפתור אותו מן הדין? חס ושלום. זה לא יפתור אותו מן הדין. זה דברים חמורים, צריך אדם רועש בידו עבירה, הוא התרגל, הוא בא למקומות ואוכל בלי לשאול, אחר כך אומר, יש הכשר מה אכפת לי. מה זה יש הכשר מה אכפת לי? תבדוק, תשאל, תתעניין, ואם לאו לא תאכל, יש לך ספק לא תאכל, מה קרה? תאכל חתיכת לחם עם קצת שמן זית ותהיה בריא ושלום. מה צריך לאכול דברים שיש לך בהם ספק? חס ושלום.
מנע מהם, יזרוק אותם לכל הרוחות, אפילו יש בהם התאווה הכי גדולה, מה יש? צריך אדם להיות גיבור, אסור לאדם, זה מה שהרב אומר לנו כאן, שלא להניח לעצמו הרגל רע ומידה רעה, אסור להניח אדם, צריך להיות חזק, צריך אדם להיות ערני עם עצמו, לא ייתן עצמו להיות הפקר, מה זה? הפרת השם, לפניו נעבוד, ביראה ופחד. צריך להיות אדם ירא ומפחד מהשם יתברך, שלא להניע עצמו הרגל רע ומידה רעה, כל שכן עבירה ופשע. והנני רואה צורך לאדם שיהיה מדגדק ושוקל דרכיו דבר יום ביומו. עכשיו הרב פה הוא מוסיף לנו דבר יותר חמור, אבל אין ברירה, אומר, הנני רואה צורך. זה הרב מעצמו. הרב עליו השלום, מה שהוא אומר זה רוח אלוהים דיבר בו. אין פה ספק בכלל. והוא אומר, הנני רואה צורך לאדם שמדגדג ושוקל דרכיו דבר יום ביום. כל יום. יעשה לו איזה זמן שלא לפני השינה ייקח לו כמה זמן, יתבונן מה עשיתי היום. יעביר בעיני רוחו. את המהלך היום, יזכור את כל העניינים, איך היו התפילות, איך היה השיעור, איך הלכתי ללמוד, איך התנהגתי בבית, איך התנהגתי בשדה. ויש אנשים שבחוץ מתנהגים יפה, בדרך ארץ, אבל בבית שמרחם. ובעלי המוסר אומרים שעיקר הבחינה האמיתית של המידות זה בבית, לא בחוץ. כי בחוץ יש על הבושה של בני אדם. בבית הוא מתנהג חופשי עם עצמו, זה ביתו. ואז רואים אם הוא באמת בן אדם או שהוא בעל מידות מושחתות. כן, צריך כל זה בדיקה, דבר יום ביום הוא. כסוחרים הגדולים אשר יפלסו את המתכנס, כי הם מענו התקלקלו. הסוחרים גומר עיה ויגע. תראו, אחד יש לו מקולת, הוא יש לו איזה מפעל, עובד קשה כל היום, בסוף, בקולמוסין הוא פתקה, לוקח מה שלחנו, מה מחר, מה צריך להזמין, אבל אתה עייף, יגע. לא, אם אני לא אעשה עכשיו, אמרנו, יהיה עוד עניין, מחר לא ימצא לו ידיי ולא רגליי, ויסביר לך יפה, ולא יוותר. למה? כשאדם מרגיש שזה חובה ויש צורך, יש כוח ויש זמן ויכול לעשות ויש ראש. אם אדם יבין כמה חשוב החשבון נפש הזה, אז הוא ימצא את הזמן, ימצא את הכוח ויעשה. הרב אומר דבר יום ביומו, כל יום, כל יום. זה צריך חשבון שאדם יעשה כל יום ממש. עכשיו, זה לא פותר אותו גם בסוף השבוע, גם בסוף החודש, יעשה שכל החודש צריך. כשזה יש לנו אלו לעשים את שבוע סוף השנה, עושים כל השנה. ערב ראש חודש עושים כיפור קטן, צמים, עושים תפילות כדי לעשות חשבון נפש שכל החודש. ערב שבת, אצלנו היו עסקינים, הרבה מאוד, צמים כל יום שישי. לא הייתי מבין למה. אז בהתחלה חשבתי כדי שיהיה להם תיאבון. איזה תיאבון? איך הם יוכלו לו להם תיאבון בשבת? רק מריחים את הדגים ואת הכסיסות והעניינים, ויש להם תיאבון, ברוך השם. מה הבעיה? אלא היו עושים את זה כמו ערב ראש חודש צמים, היו מדגדגים שגם סוף השבוע לעשות תשובה. שבת, מזמור שיר ליום השבת, השבת אומר, אומרים רבותינו, זה אותיות תשובה. מי אמר את המזמור הזה? אדם הראשון. כשעשה תשובה, אמר מזמור שיר ליום השבת. אז צריך תשובה בשבת. אז איך עושים תשובה? לפני ראש שנה וכיפור יש אלול. אז יש יום שישי. אז יום שישי מאבד אותו בשהי פהי, מה יישאר לו? הכן יעשה חשבון נפש, ייקח לו זמן. אם הוא רואה שמשך היום אין לו, יקום מוקדם ותקום בעוד לילה. ייקח לו זמן ויתבונן. והשרב, אם יעשה את זה עם פתקה
ויעביר איך היה יום ראשון, איך היה יום שני, איך היה. כך, זה לא הרבה זמן, אבל ייקח ויתבונן. וכשאדם משתדל, מהשמיים מסייעים אותו. מהשמיים עוזרים לו, אומר כמו הסוחרים, ככה הם עושים. כל יום, בכל סוף שבוע, בכל חודש, לא נדבר על סוף שנה, עושים מאזן ומשלמים כסף רב לרואי חשבון וזה שיבדוק ויכתוב ויישר. ויקבע עיתים ושעות לזה, לחשבון נפש הזה של כל יום. שלא יהיה משקל עריי, אלא בקביעות לא, כאילו, אם יזדמן, אם הוא ישמע מזה חכם, אז הוא יגיד, צריך להיות לו קבוע. אלא בקביעות גדול, כי רב התולדה הוא. זה עצום ורב התולדה של הדבר הזה. אי אפשר לתאר את המעלה, כמה תועלת, כמה יוצא לו מזה רווח. אדם צריך לדעת, ברוך השם, עצם שאנחנו לומדים מוסר בליל שישי, זה גם סוף שבוע, כנראה מהשמיים. אז זה גם חשבון, אבל אדם ייקח את זה לצד המעשי. פה לומדים את הכללים, את ההוראות. עכשיו, אחרי שאדם לומד, הוא כבר מדופלם. פחות או יותר, אז הוא עכשיו ישתמש, אבל אם עד אחד רואה חשבון, מדופלם, אבל לא עושה חשבון, לא בודק. אז מה, יש לו תעודה, תולה אותה, מה זה שם? אנחנו עכשיו פה, הרב מלמד אותנו איך לעשות חשבון. אבל צריך לעשות חשבון. לא רק ללמוד איך לעשות, צריך לעשות. אם אדם יודע איך ללמוד ולא לומד, הוא לא לומד, אז אין לו כלום. אז הוא לא תמיד חכם. צריך להשתמש בדברים הלכה למעשה. להשתמש בהם ולעשות אותם.